להשיב לשאלה הבאה לגבי נושא של איך לקרוא אנשים. מה זאת אומרת איך לקרוא אנשים? בן אדם בחיים מנסה, יש לו הרבה מצבים שבהם הוא מנסה להבין את האנשים שאיתם הוא נמצא בקשר. לדוגמה, בן אדם נגיד הולך לאיזה שיחת עבודה, נגיד לרעיון עבודה, בן אדם אומר, אני רוצה לדעת לקרוא את האדם שמולי, רוצה לדעת מה הוא חושב, רוצה לדעת מה עובר לו בראש, רוצה לדעת מה הוא חושב עליי. בן אדם נמצא בחיים שלו בהרבה מערכות יחסים, מערכת של בין הורה לילדיו, בין מורה לתלמידיו, בין ילד להוריו, בין אדם לבני זוגו, בין אדם למשפחתו, בין אדם לחבריו וכו' וכו'. ואדם הרבה פעמים מנסה להבין, אני רוצה לדעת מה עובר להם בראש, אני רוצה להבין את האנשים שמולי, והשאלה היא זה בעצם, איך יכול האדם לקרוא, דיינו להבין, כמו שקוראים ספר, איך אדם יכול לקרוא את האנשים שמולו. ואחד הדברים הכי רציניים שאדם רוצים, זה דווקא את הדבר הזה. בן אדם אומר, אני רוצה שתהיה לי את היכולת להבין מה האדם שמולי חושב עליי, מה הוא חושב עליי, מה עובר לו בראש עליי, כשהוא אומר לי איזה משפט, מה הוא באמת חושב, מה הוא באמת רוצה. והשאלה היא, זה איך בן אדם יכול לשפר את היכולת שלו להבין אנשים אחרים. זאת השאלה. והתשובה לשאלה הזאת היא די פשוטה. התשובה לשאלה הזאת היא שמי שרוצה להבין אנשים אחרים, צריך לתרגל את היכולת שלו להבין אנשים אחרים, על ידי זה שהוא יתרגל את היכולת שלו להבין את עצמו. מה זאת אומרת? זאת אומרת שמצד האמת האמיתית, כל בני האדם בעולם, כולל כל הדברים בעולם, אבל בוא נלך עכשיו על כל בני האדם בעולם, כל בני האדם בעולם פועלים לפי אותו דפוס חשיבה. כל בני האדם בעולם, מצד האמת, רוצים את אותם דברים, מרגישים את אותם רגשות ומתייחסים לדברים אפילו בצורה כמעט זהה לחלוטין. והרעיון הוא שכל בני האדם בעולם עשויים מאותו חומר, התודעה האנושית, התפיסה האנושית, בסופו של דבר זה אותו דבר. נכון שכל אחד רוצה דבר אחר, אחד אומר זה בסדר, אחד אומר זה טוב, אחד אומר זה רע וכו' וכו'. אף על פי כן, מצד האמת, כולם רוצים את אותו דבר וכולם חושבים באותה צורה. ומי שרוצה להבין את אחרים, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להבין את עצמו. מה זאת אומרת לנסות להבין את עצמו וגם איך זה קשור ללהבין אחרים? קודם כל נשאל שאלה, בכלל ברמה הלוגית, איך בן אדם בכלל יכול להבין אנשים אחרים? מה זאת אומרת איך אפשר להבין אנשים אחרים? הכוונה, בן אדם אומר לך משהו, איך אתה יכול להבין מהצורה שבה הוא אמר לך את זה? מה הוא באמת מרגיש? הוא אמר איזה משהו, אוקיי, עכשיו השאלה היא, זה מה הוא באמת מרגיש, מה הוא באמת חושב. עכשיו, לכאורה, איך אנחנו יכולים לדעת מה האדם הזה באמת מרגיש או מה האדם הזה באמת חושב? איך אנחנו יכולים לדעת? על סמך מה אנחנו בכלל יכולים לקבל מדע מה האדם האחר חושב באמת? התשובה, יש פה שתי תשובות. תשובה אחת, על סמך הידע שאנחנו יודעים עליו. אם אנחנו יודעים מידע מקדים על האדם הזה, אז גם כשהוא אומר לנו זה דבר, אנחנו תמיד לוקחים את זה בפרספקטיבה של מה שאנחנו יודעים עליו. בנוסף, אנחנו גם יכולים לאסוף עליו מידע ולנסות לקלוט דברים לפי צורת הדיבור שלו, לפי קצב הדיבור שלו, לפי המילים שהוא בחר לומר אותה, לפי המילים שהוא בחר לומר, לפי הסדר שהוא בו בחר לומר את המילים שלו, לפי התייחסות שלו לדברים שונים. בן אדם צריך להיות כמו סוג של מחשב. תוך כדי שהוא מדבר עם בן אדם אחר, הוא צריך להיות סוג של מחשב. גם לקחת את כל המידע שהוא יודע על האדם הזה, גם לנתח את צורת השיחה של האדם, לנתח את הפרטים, להצליב מידע, להצליב את זה למקרים אחרים וכו' וכו', ולהסיק מסקנות ולפי זה לנסות להבין מה האדם הזה באמת חושב. עכשיו אני אחדד מזה עוד יותר. יש הרבה מצבים שבהם גם האדם עצמו שמדבר איתך, גם הוא לא באמת יודע להגדיר מה הוא רוצה. זאת אומרת, לפעמים יש מישהו שמרמה אותך, או חושב איזה משהו, ואומר לך משהו אחר, והוא יודע שהוא רוצה משהו אחר, וזה תמיד איך שהוא בא לידי ביטוי בדקות במה שהוא עשה. תמיד יש איזה דקות מסוימת שאפשר להבחין מה באמת קורה שם מאחורה. אבל אף על פי כן יש מקרים שבהם האדם בכלל לא מבין את עצמו. ולקרוא אנשים באמת, פירושו שהאדם מסוגל לדעת מה האדם השני רוצה, יותר טוב ממה שהאדם עצמו מבין את עצמו. ועכשיו השאלה היא, טוב, איך מגיעים לדבר הזה? והתשובה היא בעצם על ידי התבוננות פנימית. כשאנחנו מנסים להבין אדם אחר, מה אנחנו בעצם מנסים לעשות? אנחנו בעצם מנסים להבין את האני שלו. אוקיי, זאת אומרת, יש אדם אחר שיש לו אני, שהאני הזה רוצה רצונות מסוימים, שהאני הזה עושה פעולות מסוימות, ואנחנו מנסים להבין מה עובר לאני, לתודעה שמולי השנייה בראש. מה קורה שם? מה האדם הזה באמת רוצה?
ואנחנו בעצם מנסים להבין את האני האחר. זה בעצם מה שאנחנו מנסים להבין. ומי שרוצה להבין את האני האחר שעומד מולו, מה שהוא צריך לעשות זה דבר ראשון להבין מה זה אני, מה זה תודעה אנושית. זאת אומרת, עד שאתה מנסה להבין את חבריך, או אם אתה באמת רוצה להבין את חבריך, את ילדיך, את אשתיך, את בעליך וכו' וכו', דבר ראשון, בוא תנסה להבין מה זה בכלל תודעה אנושית. עכשיו, זה נשמע דבר גדול, אוקיי? אבל זאת הדרך האמיתית. בן אדם שרוצה להבין את חברו, דבר ראשון צריך להבין מה זה בכלל התודעה של החבר שלי. מאיפה באים הרצונות שלו? מאיפה באים המחשבות שלו? במה תלוי בחירות שהוא עושה? בן אדם בוחר בחירות. במה תלוי בחירות שהוא עושה? כי בן אדם צריך להבין, ההתנהגות של החברים שלך, ההתנהגות של האנשים שאיתם אתה מנהל קשר, המחשבות שלהם, זה הכל מקרה פרטי של ההתנהגות האנושית הכללית. זאת אומרת, יש תודעה כללית, דהיינו, יש תודעה אנושית שהיא פועלת בצורה מסוימת, ועכשיו היא באה לידי ביטוי בצורה כלשהי לפי איך שהחבר שלך מתנהג. אבל הצורה שבה החבר שלך מתנהג, זה רק מקרה פרטי, זה רק ביטוי, זה רק היבט של איך תודעה אנושית מתנהגת. זאת אומרת, התודעה האנושית יכולה להתנהג בהרבה דרכים, בהרבה צורות, והחבר שלך כרגע, מה שהוא עושה זה רק ביטוי לאחת מהצורות שבה התודעה האנושית יכולה להתנהג. עכשיו, מי שרוצה לגלות מה באמת קורה בראש של החבר שלי, מה שהוא צריך לעשות זה לנסות להבין את התודעה האנושית ברמת התודעה האנושית. דהיינו, בן אדם צריך לנסות להבין מה זה האדם, מה זה האני, לפי מה האני הזה מקבל החלטות, לפי מה האני הזה רוצה רצונות, לפי מה האני הזה מרגיש רגשות, לפי מה האני הזה מחליט אם להגיד כך או אחרת וכו'. ואחרי שבן אדם מבין איך עובד בכלל המנגנון הבסיסי של האני של האדם, עכשיו הוא יכול לשאול, טוב, האם האדם הזה שמולי, האם הוא רוצה כך או רוצה אחרת, מה הוא באמת רוצה? אבל קודם כל אדם בכלל צריך להבין מה זה בכלל אני, מה זה בכלל תודעה אנושית. והדרך של האדם להגיע לזה, טוב, איך יגיע לזה האדם? הדרך של האדם להגיע לזה היא על ידי התבוננות פנימית. מי שרוצה להבין את חברו באמת, צריך קודם כל להבין את עצמו באמת. בן אדם צריך לנסות להבין את עצמו. מה זאת אומרת להבין את עצמך? ואני אחדד את זה עוד יותר. אם אתה רוצה להבין למה החבר שלך אמר את המילה הזאת ולא את המילה הזאת, או אם אתה בכלל רוצה להיות מסוגל לשים לב למילים שבהם האדם שמולך בחר לומר לך, לשים בכלל לב להבדלים, אתה צריך להסתכל לתוכך, כשאתה אומר מילים מסוימות, למה אני אומר את המילים האלה, למה פעם אמרתי את המילה הזאת, ולמה פעם אמרתי את המילה אחרת, למה פעם הרגשתי ככה, ולמה פעם הרגשתי אחרת, ויותר מזה. כשאתה מדבר עם בן אדם, מה שבעצם קורה, האדם הזה יש בתוכו מערכת פנימית, בתוך החבר שלך יש איזו מערכת פנימית, שהיא באה לידי ביטוי בפעולות שלו, במעשים שלו, בדיבור שלו. כשאנחנו רוצים לקרוא בן אדם, אנחנו בעצם מנסים להבין מה המערכת הפנימית, מה התהליכים הפנימיים שמתרחשים בתוך האדם הזה, שהם אלה שיוצרים את התופעה החיצונית של ההתנהגות שלו. דהיינו, יש בעצם סיבה ותוצאה. הסיבה זה מה שקורה בתוך האדם, התוצאה זה מה שהאדם עושה. דהיינו, החבר שלך רוצה משהו מסוים, חושב משהו מסוים, מרגיש משהו מסוים, ועל סמך זה הוא עושה פעולה מסוימת. ואנחנו בעצם מנסים מהתוצאה להבין את הסיבה. אנחנו בעצם רוצים לראות את ההשתקפות של הסיבה שיש בתוך התוצאה. זאת אומרת, יש תוצאה של בן אדם שאמר לך משהו, זאת התוצאה. התוצאה היא שהוא אמר לך משהו. עכשיו השאלה היא, מה הסיבה? למה הוא אמר לי את הדבר הזה? מה הסיבה שבגללה הוא אמר לי את הדבר הזה? זאת אומרת, יש תוצאה ויש סיבה. ואנחנו מנסים לראות מה הסיבה שהובילה לתוצאה. דהיינו, אנחנו מנסים לראות כיצד הסיבה או איזה סיבה יצרה את התוצאה הזאת. ומה שזה אומר, שמה שאנחנו בעצם מנסים לעשות זה לגלות מתוך תוצאה את הסיבה. אז קודם כל ברמה הכללית, בעצם מי שמבין את המהות, כשאנחנו מנסים לקרוא בן אדם אחר, אנחנו בעצם רואים אירוע שבו בן אדם עושה פעולות, ואנחנו מנסים להבין מה קורה מאחורי הפעולות האלה. זה בעצם המהות של לנסות לקרוא אדם אחר. ובעצם זה אומר שככל שהאדם בחיים שלו באופן כללי, לאו דווקא בעניין של להבין בני אדם ולאו דווקא בעניין של להבין את עצמו באופן פרסונלי, כשבן אדם בחיים שלו באופן כללי ייקח תהליכים בעולם וישאל את עצמו מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מישהו ראית שקרה איזה אירוע, מה הסיבה שהדבר הזה קרה, למה הדבר הזה קרה ככה ולא אחרת, מישהו אומר לך דבר, שאל אותו למה אתה אומר ככה, למה אתה אומר ככה, מה הסיבה, למה אתה חושב ככה, מה הסיבה שאתה חושב ככה, ראית שקרה איזה משהו, אירוע מולך, שאל אותך מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מה הסיבה.
כשבן אדם שואל את עצמו על כל דבר מה הסיבה, בעצם אתה חושב ככה. ראית שקרה איזה משהו, אירוע מולך. שואל לך מה הסיבה שהדבר הזה קרה, מה הסיבה? כשבן אדם שואל את עצמו על כל דבר מה הסיבה, בעצם הוא מפתח אצל עצמו את היכולת למצוא את הסיבה שמשתקפת בתוך התוצאה. זאת אומרת, אם האדם יסתכל על מה שקורה שלו, כל מה שקורה בעולם ברגע הזה הוא תוצאה של הרגע הקודם. זאת אומרת, הרגע הקודם הוא הסיבה לצורך העניין, או דבר אחר, אבל יש סיבה שהיא גורמת למציאות להיות כפי מה שהיא ברגע הזה. בן אדם צריך לנסות לשאול את עצמו מה הסיבה שהובילה את המציאות ברגע הזה להיות כפי מה שהיא. בכל אירוע ואירוע, בן אדם צריך, בוא נחדד את הדבר, לגלות את הסיבה של התוצאה בכל תחום החיים. בן אדם צריך לקחת תהליכים, תוצאות של תהליכים, לשאול את עצמו מה הסיבה שהם קרו. ועל ידי שבן אדם משפר את היכולת שלו לקשר בין הסיבה לתוצאה, ברגע שבן אדם הוא רואה תוצאה וגם רואה את הסיבה שלה, והוא רואה איזה תוצאה וחוקר מה הסיבה של הדבר הזה ומגלה מה הסיבה, על ידי זה בעצם האדם משפר את היכולת שלו לראות את הסיבה שיש בתוך התוצאה, כי הסיבה יצרה תוצאה. ואם אתה תיקח סתם אירועים ואתה ניסה לשמוע מה הסיבה שזה קרה, מה הסיבה שזה קרה, ותבין את זה, זה יגרום לכך שכשאתה תראה את החבר שלך אומר לך משהו, אתה גם תבין למה הוא אומר לך את זה. כי עוד פעם, כי החבר שלך, מה שהוא אומר לך, זה רק מקרה פרטי של סיבה שגררה תוצאה. אם תבין למה דברים קורים, וככל שבן אדם מפתח את היכולת שלו לנסות להבין מה הסיבה של הדבר הזה קרה, מה הסיבה של הדבר הזה קרה, ככה בעצם הוא אחר כך מפתח את היכולת שלו בתוך תוצאה להבין מה הסיבה. וזה ברמה הכללית. וברמה הפרטית יותר, בן אדם צריך להתבונן על עצמו. בן אדם צריך לקחת את ההתנהגות שלו. אוקיי, בן אדם צריך לקחת את ההתנהגות שלו ולהסתכל על עצמו. בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שבגללה אני עושה ככה? מה הסיבה שבגללה אני רוצה את הרצון הזה? למה אני רוצה ככה? למה פעם אחת אני אומר ככה? למה פעם אחת אני מרגיש ככה? בן אדם צריך לנסות להבין את עצמו. בן אדם צריך להתבונן. עכשיו אני מרגיש משהו מסוים, למה אני מרגיש את הדבר הזה? נגיד שאני מנהל שיחה עם מישהו, בן אדם צריך לשאול את עצמו, כשאני מנהל שיחה עם מישהו, למה אני מדבר ככה ולא מדבר אחרת? למה לא דיברתי ככה ולא דיברתי אחרת? למה פעם אחת הגבתי ככה ופעם אחת הגבתי אחרת? בן אדם צריך לשאול את עצמו ולנסות להבין תמיד מה הסיבה שבגללה הוא עושה את הפעולות שלו. עכשיו, ככל שהאדם מבין טוב יותר את הסיבה שבגללה הוא עושה את הפעולות של עצמו, כך אחר כך הוא יכול להבין גם את הסיבות שבגללם החבר עושה את מה שהוא עושה. והדרך היא פשוטה. אוקיי, הנוסחה היא די פשוטה. בן אדם צריך לקחת את עצמו ולנסות להבין את עצמו. בן אדם צריך לקחת את עצמו, נגיד שהוא מדבר עם אנשים, בן אדם צריך לשאול את עצמו, רגע, למה אמרתי את המילה הזאת ולא את המילה אחרת? הרי כמו שאמרתי את זה, יכולתי גם להגיד אחרת. למה אמרתי ככה ולא אחרת? למה כשאמרתי ככה, תוך כדי זה עשיתי ככה? למה כשאמרתי ככה, תוך כדי עשיתי ככה? מה העניין? וברגע שבן אדם מנתח את עצמו, אחר כך הוא עושה את ההשלכה על האדם האחר. כי בעצם כשבן אדם מבין בן אדם אחר, בעצם הוא עושה השלכה. מה זאת אומרת השלכה? לדוגמה, שקרן חושב שמשקרים אותו. בן אדם תמים שדובר אמת חושב שאומרים לו את האמת, אוקיי? הרבה שבן אדם עושה השלכה. בן אדם שלא יודע שיש דבר כזה לשקר, כשאומרים לו משהו, אז הוא לא חושב בכלל ששקרו אותו, הוא לא יודע שיש דבר כזה לשקר. בן אדם שהוא כל הזמן משקר, כל הזמן משקר, אז כשאומרים לו משהו, הוא מניח שמשקרים אותו, כי הוא רגיל כל הזמן לשקר. הרעיון הוא שבן אדם צריך לנסות להתבונן אל תוך עצמו, ובאמצעות זה לעשות השלכה. זאת אומרת, אם לדוגמה בן אדם יודע, עוד פעם, זה לא תמיד מדויק, אבל כי לפעמים יכול להיות שאתה תעשה את הפעולה הזאת מסיבה אחת, וחברך עשה את הפעולה הזאת מסיבה אחרת. אבל אף על פי כן, ככל שבן אדם מתבונן טוב יותר על עצמו, ומבין טוב יותר את ההתנהגות האישית של עצמו, ככה הוא מגדיל את היכולת שלו להבין אנשים אחרים טוב יותר. והרעיון הכללי הוא שבן אדם צריך, מי שרוצה להבין את חברו צריך להבין את עצמו. ואני אחדד יותר מזה, כל זמן שהאדם לא מבין את עצמו בשלמות, הוא גם לא יבין את חברו בשלמות. כי אם את עצמך אתה לא מבין, מה אתה מצפה להבין בן אדם אחר? ואפילו את עצמך אתה לא מבין. אז איך אתה בכלל מצפה להבין בן אדם אחר אם אפילו את עצמך אתה לא מבין? ומה לדוגמה, והדבר המרכזי, כשאנשים מנסים להבין אנשים אחרים, הדבר המרכזי שהם בעצם מנסים להבין זה מה האדם השני חושב, או מה הוא באמת רוצה. מה הוא באמת רוצה? הוא באמת רוצה אותי או לא רוצה אותי? הוא באמת רוצה להגיד ככה או רוצה להגיד ככה? הדגש זה על העניין של הרצון.
או נגיד לדוגמה, נגיד שהדגש על העניין של הרגש, זה לא משנה, הדגש על הרצון, על הרגש, על המחשבה, על הנקודה הפנימית שבתוך האדם שמולפן. ובן אדם, מה שהוא צריך לעשות, זה עד שאתה מנסה להבין את חברך שהוא רחוק ממך, קודם כל בוא תנסה להבין את עצמך. ברגע נגיד שהמדענים מנסים לחקור את מהירות האור בחלל, איך הם יודעים מה מהירות האור בחלל? הם בודקים מה מהירות האור פה, בודקים את זה בכמה מקומות, ואז הם מחליטים מה מהירות האור בחלל. זאת אומרת, לומדים מהגלוי על מסתר, אנחנו בודקים איזה מהירות בדבר מסוים פה, ואז אנחנו על ידי זה בודקים אותו גם במקום אחר. והרעיון הוא שבן אדם שרוצה להיות מסוגל להבין אנשים אחרים, הוא קודם כל צריך להבין את עצמו. כשהוא עושה משהו, הוא צריך לשאול את עצמו, מה אני באמת מרגיש? האם אני עצמי באמת מרגיש ככה או מרגיש ככה? ולמה אני מרגיש את זה? למה אני מרגיש ככה ולא מרגיש אחרת? וכשאני חושב איזה משהו, למה אני חושב ככה ולא חושב אחרת? וכשאני רוצה איזה משהו, למה אני רוצה ככה ולא רוצה אחרת? ומי שרוצה את השאלה המרכזית שבה צריך האדם להתמקד, זה בשאלה הבסיסית, למה בכלל אני רוצה להרגיש טוב? כי אמרתי, ואני אחזור ואמר עוד פעם, מי שרוצה להרגיש טוב, הנה, בשנייה אחת אפשר להרגיש טוב. פשוט תפסיק לרצות להרגיש טוב. אם בן אדם יגיד שהכל טוב באותו מידה, הוא באמת יחווה שהכל טוב באותו מידה, באותו שנייה הוא מרגיש טוב. אבל מה, בן אדם לא באמת רוצה את הכל, בן אדם, מה זאת אומרת? אבל אני לא יכול להגיד שהכל טוב, כי אני לא באמת רוצה את זה. איך אתה אומר לי להגיד שהכל טוב, אבל אני לא באמת רוצה את הדבר הזה? אוקיי, בסדר גמור, אבל תשאל את עצמך למה. מה הסיבה שבגללה את זה אני רוצה ואת זה אני לא רוצה? מה הסיבה שאני בכלל רוצה להרגיש טוב? למה? מאיפה זה בא? בן אדם צריך לשאול את עצמו את השאלה הבסיסית ביותר. חיים שלמים אני עובד ומתאמץ ופועל ופועל ועושה פעולות כדי להרגיש טוב, כדי להיות מאושר. אבל לכאורה, או שהוא מאוד פשוט, בסך הכל כל מה שאני צריך לעשות כדי להיות מאושר, זה להפסיק לרצות להרגיש טוב. ובזה נסגר כל הסיפור כולו. לא, אבל אני רוצה להרגיש טוב, אבל למה אתה רוצה להרגיש טוב? תפסיק לרצות להרגיש טוב, וזה נגמר הסיפור. והרוב שבן אדם צריך לחקור ולחפש ולנסות להכיר את עצמו באמצעות גילוי הרצונות העצמיים שלו. בן אדם צריך לגלות למה כלפי הדבר הזה אני מרגיש ככה וכלפי הדבר הזה אני מרגיש אחרת, ומה הסיבה בכלל. הבנתי שזה ככה וזה ככה, ומה הסיבה, מה הסיבה פנימית יותר, מה הסיבה פנימית יותר, מה אני באמת חושב, מה אני באמת רוצה. בן אדם צריך להתבונן אל תוכו, וכשבן אדם מתבונן אל תוכו, על ידי זה הוא מכיר את התודעה האנושית. וכשבן אדם, ובעצם מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים תהליך של סיבה ותוצאה שבה, שמתלבש על האדם עצמו. כי כל הפעולות שהאדם עושה, כשבן אדם עושה איזה פעולה, זה בעצם תוצאה של סיבה, של הרצון. עכשיו, גם הרצון הוא תוצאה של משהו אחר. לדוגמה, בן אדם הולך לעבוד. אוקיי, התוצאה זה שהוא הלך לעבוד. למה? כי הוא רצה להרוויח כסף בסוף החודש. אבל גם הרצון להרוויח כסף בסוף החודש, גם הוא תוצאה של רצון אחר, של הרצון, לדוגמה, לשלם תשלומים מסוימים. וגם הרצון לשלם תשלומים מסוימים, למרות שהוא סיבה של הרצון לעבוד, הוא תוצאה של הרצון של דבר אחר. זאת אומרת, כל רצון הוא גם סיבה של רצון אחר, עד שמגיעים לפעולה הסופית, והוא גם תוצאה של רצון אחר, של רצון אחר שהוא פנימי יותר. וכל מחשבה שיש לאדם, וכל אמונה שיש לאדם, וכל רגע שיש לאדם, כל דבר הוא גם תוצאה והוא גם סיבה. ותמיד יש לו סיבה פנימית יותר מזה, שהיא זאת שיוצרת אותו. ובן אדם צריך לנסות להבין, להתבונן לתוכו ולנסות להבין מה הסיבה הראשונה, מאיפה כל הדברים מגיעים. ואחרי שבן אדם באמת מבין מאיפה כל הדברים מגיעים, על עצמו, אז כשהוא מדבר עם אנשים, אז הוא תיק תק, קודם כל הוא יודע בדיוק מה האדם השני רוצה. גם אם האדם יגיד לו שהוא לא רוצה, הוא יודע בדיוק מה האדם השני רוצה, ובדיוק מה האדם השני מרגיש, ובדיוק מה האדם השני חושב בתוך תוכו. והדרך, כפי שאמרנו, מאוד פשוטה. בן אדם שרוצה להבין אחרים, צריך לנסות להבין את עצמו. ועל ידי זה שבן אדם מבין את עצמו, על ידי זה הוא מבין את המנגנון האנושי, ועל ידי זה במילה הוא יכול לעשות את ההשלכה על חברו. וגם הטיפ הנוסף שנתנו, בן אדם בחיים באופן כללי צריך לקחת אירועים ולשאול את עצמו מה הסיבה של האירועים האלה. וככל שבן אדם משפר את היכולת שלו למצוא את הקשר שבין התוצאה לסיבה, לנו לראות איזה אירוע, מנסות להבין מה הסיבה שלו, על ידי זה האדם מגיע לנקודה שבה גם כשחברו מדבר איתו, אז הוא מבין מה הסיבה שהחבר שלו דיבר איתו, ועל ידי זה הוא מבין אותו. וכמובן שמילת המפתח, כמו תמיד, היא המילה אמת. בן אדם צריך לשאול את עצמו מה האמת. האם זה באמת כך או אחרת? כי לפעמים יש הטעיות מאוד גדולות, בן אדם חושב משהו, וזה בכלל דבר אחר. בן אדם בטוח באיזה דבר, והדבר בכלל אחר לגמרי. בן אדם עושה חישובים, הוא בטוח שהחבר התכוון לכזה דבר, הוא בטוח שהבן אדם השני חושב כך, הוא בטוח שהבן אדם השני רוצה ככה. בכלל, הדבר הזה לא קרה מעולם. ובן אדם צריך לנסות לחפש תמיד את האמת. מה האמת?
והאמת מתחילה בתוכך, האמת מתחילה בזה שתנסה להבין את עצמך, מה האמת, מה אני באמת רוצה, מה אני באמת מרגיש, מה באמת חשוב לי, מה באמת חשוב לי בחיים, מה אני בכלל רוצה, מה קורה כאן, למה אני עושה את הפעולות שלי. וברגע שבן אדם מתבונן על הדברים האלה בעין אמיתית, על ידי זה הוא מגיע להבנה אמיתית של עצמו, ואז הוא גם מבין את האנשים האחרים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום נעים. תודה.